מכון ירושלים למחקרים אסטרטגיים הוא מכון חדש שמטרתו המוצהרת להשפיע על השיח האסטרטגי ביטחוני מדיני מהצד השמרני. רוצים לומר שלום לדוקטור ערן לרמן, סגן נשיא מכון ירושלים למחקרים אסטרטגיים. ערב טוב. שלום ערן, צריך לומר, בעברך אתה סגן ראש המל"ל בתקופות שונות, בתקופות של ראשי מל"ל שונים. באמת, קודם כל, מה זה מכון אסטרטגי לפני שאנחנו נכנסים לאפיון הספציפי שלכם? מכוני מחקר אסטרטגיים תפקידם בסופו של דבר גם להסתכל על הראייה הרחבה אזורית, גלובלית, מרכיבי יסוד של העוצמה הלאומית, לראות איך אפשר לשלב את המרכיבים האלה מתוך נקודת השקפה מוגדרת. כי בדרך כלל מכוני מחקר, גם במפה האמריקאית, גם מקומות אחרים שאני מכיר, בדרך כלל באים מהשקפה רעיונית, לא אומר אידיאולוגית, אבל רעיונית, מגובשת כדי ליצור איזושהי אוריינטציה. אני רוצה להבין, מה ההבדל בין מכון, תכף ניכנס באמת להבדלים האידיאולוגיים, אבל מה ההבדל בין מכון מחקר פרטי, נניח שמוגדר מתוך אידיאולוגיה, למשל המל"ל או גופים אחרים, גופים ממשלתיים, שגם הם עוסקים בגיבוש אסטרטגיה? תראה, קודם כל, חשוב מאוד שיש שיח בין גורמי המערכת לגורמים שנמצאים מחוץ למערכת, ויש להם קצת יותר זמן, מרחב, רוחב יריעה לפעמים, לראות את התמונה הגדולה יותר. אני מכיר את ההוואי של היום-יום בתוך העשייה הממשלתית. יש אנשים מצוינים, אבל יש גם את המתח הכמעט אינסופי של מה שצריך עכשיו. ובהחלט חשוב שתהיה שיחה מעמיקה בין גורמי מחקר אקדמיים, שמוגנים גם ברקע אקדמי וגם מכירים את עולם המעשה, לבין האנשים אם אני מתרגם אותך נכון, אתה אומר, הדרגים המקצועיים הממשלתיים כל היום עסוקים בעשייה, ולכן אין להם יותר מדי זמן לבצע תוכניות, מה שקרה, תוכניות עומק או תוכניות חשיבת עומק, כי בסופו של דבר היומיום מצריך אותם את ההתפנות המחשבתית ואת הזמן שלהם לצורכי היומיום, וכאן באים המכונים החיצוניים. עכשיו, זה נולד, אם אני מבין, המכונים הגדולים הם האמריקאים, שוב, חלקם היו במימון חצי ממשלתי, חצי לא ממשלתי וכולי, אבל בארצות הברית יש גיוון, כלומר יש גם מכוני מחקר שמזוהים עם הצד הליברלי יותר, ויש עם הצד השמרנים, יש לא מעט מכוני מחקר. כל הגלריה, מהריטג' ועד... אבל פה בישראל בדרך כלל המכוני המחקר, הם שייכים בדרך כלל מזוהים עם השמאל המדיני, וגם מושפעים מאוד, שוב, וזה מאוד קשה, מהאמריקאים. תראה, אני לא נכנס כרגע להשפעות, אני גם לא מחלק ציונים לארגונים אחרים. לי יש תחושה ברורה שצריך לשבת בירושלים, גוף מחקרי עם אוריינטציה, הייתי אומר, שמרנית. אני בכוונה לא אומר, לא משתמש מונח יותר אידיאולוגיה לספקטרום הספקטרום הפוליטי, שיוכל לנהל שיחה מעמיקה ועניינית עם הדרגים המקצועיים בגופים שהיום יושבים בירושלים. כי חל שינוי, אתה יודע, כשבן גוריון תפר את חליפת המדינה על גופו, משרד הביטחון היה חזות הכל. ולכן אני לא כך מפתיע שבציר שסביב מערכת הביטחון התהוותה גם המערכת האקדמית שתומכת את החשיבה הביטחונית אסטרטגית. והם כולם חושבים אותו דבר, וזה קצת בעייתי. לא, אני אומר, למה החשיבות שלכם? כי מה? כי אתם תחשבו שונה, נגיד, מה-NSS? כלומר, תביאו תפיסת עולם, לא רק תפיסת עולם, ניתוח שונה של המציאות? בחלק מהמקרים. אני מניח, תראה, גם ב-NSS יש מגוון דעות, יושבים שם כל מיני אנשים, זה גוף גדול וחשוב, אבל יש איזשהו כיוון מרכזי, ואני חושב שחשוב שיהיה ריבוי דעות. ומעבר לזה חשוב שתהיה נוכחות בתחום הזה, של אנשים שבאים מתוך גם הפרקטיקה וגם האקדמיה, משלבים את שני נקודות המבט האלה בירושלים. מול המל"ל, מול משרד החוץ, מול המשרדים האסטרטגיים החדשים. אתה בעצם אומר, בן גוריון הרי בעצם, מה זה תפר, לא סתם, הוא כתב את תפיסת הביטחון, זה בן גוריון, אני לא יודע אם היא השתנתה מאז, אבל אני טועה איתך, דוקטור לרמן, באמת, בוא ניקח כמה מקרים, אתה יודע, את הדברים שמעניינים איתנו עכשיו, זה לא רק המתיחות בדרום, הציר הסורי, האיראן אישי, שההסכם האמריקאי-רוסי לגבי סוריה, איך צריך לראות? האמריקאי-רוסי-ירדני. גם הירדנים, לא, כן. זה חשוב מאוד. טוב, הם יושבים יושבים על הגבול, לא ציפינו שיעשו איתנו את ההסכם הזה. איך למשל המכון רואה את הנושאים הללו? או לא איך המכון, איך אתה רואה כסגן ראש המכון? תראה, אנחנו היום, אני כתבתי את זה בהרחבה גם בעבר, ואני ממשיך להוביל תפיסה שאומרת, אנחנו צריכים להסתכל על המפה האזורית שאחרי הטלטלה, זאת שקוראים לה בטעות בשם הכמעט נלעג, זה כבר טרגי, זה אפילו לא פתטי, האביב הערבי, אחרי חצי מיליון מתים בסוריה,
לא, אי אפשר לקרוא לזה ככה. אבל הטלטלה הזאת ריסקה את האזור ובנתה את המפה מחדש לאורך קווי שבר של קבוצות אידיאולוגיות ופוליטיות. יש מחנות, כמעט כמו משחקי הכס ומשחק המחנות. כן. יש מחנה איראני, שיש לו היום בבעלותו את לבנון, כמעט באופן מלא. יש, ראית, חרירי התפטר, אבל הוא נשאר בסעודיה, כי הוא חרירי... הוא לא יכול לחזור ללבנון, כי בלבנון. הוא חרירי. כן. סוריה חלקית, מבנה ששם יש גם שותף רוסי, זה מה שנקרא היה פעם קונדומיניון, של כן. איראני רוסי. השפעה גדולה מאוד בעיראק, שהאמריקאים מנסים חרסם בה בעזרת הכסף, והסעודים מנסים לחרסם בה. הייתי צריך להגיד שהיום הקורדים לפחות כופפו את ראשם בפני הממשלה העיראקית והודיעה ש... נדמה לי שהאמריקאים מכרו את הקורדים על מנת לקנות את הבאדי. אם זה יצליח, אני לא יודע, אבל זאת כנראה הייתה התפיסה. אני חושב שהסוחרים האיראנים הוכיחו בשנים האחרונות שהם לא שכחו 5,000 שנה של מסחר. ויש את החוסים בתימן, שזה היום איום ישיר, פיגיון שמכוון אל חג'אז, אל מקה ומדינה, הסעודים רואים את זה כאיום קיומי, מבחינתם ללא ספק זאת זרוע איראנית, וכך הם בצדק הם מתייחסים אליה ככה. אז יפה, אז אנחנו, את הבעיה אנחנו מכירים, האיראנים מתקדמים, הסעודים יוצאים את, היש, את, ה, את היורש העצר, לא רק על מלחמה שלו בשחיתות וכו', וגם שם לך תדע לאן זה יגיע, אבל במיוחד מול האיראנים. מה ישראל עושה בתוך, בתוך מציאות כזאת, שאתה יודע, מצד אחד הרוסים, יש שיחות טלפון, עקביות בין ראש הממשלה לפוטין, אבל אתה יודע, הם גם שותפים של האיראנים. נכון. אנחנו לא יכולים להזיז את הרוסים מהשותפות עם האיראנים בהצלת אסד. האיש הוא רוצח נתעב, והאיראנים והרוסים חברו יחד כדי להציל אותו מזעמו של העם הסורי, וזאת עובדה. אבל אפשר לתקוע טריז במעלה הדרך בין מה שהרוסים רוצים בסוריה, ומה שהאיראנים רוצים. מה הרוסים ומה האיראנים רוצים? הרוסים רוצים להציל את אסד, ולשבת בבסיסים שהם קיבלו מתנה בתמורה, ולשמור על היציבות ולהראות לכל העולם, תראה מה עשו האמריקאים לקליינטים שלהם, ותראו אותם. מה אנחנו? עכשיו אם אתם רוצים לעשות ביזנס, אתם מחפשים פטרון, אז תחשבו למי אתם רוצים ללכת. זה כמו עורך דין טוב שהוריד מהגרדום, מישהו שכולם יודעים שהוא רוצח. אבל האיראנים לעומת זאת רוצים להשתמש בסוריה כמקפצה. למה אמרתי ירדן? מפני שאם חמינאי כתב בטוויט שלו בנובמבר 14 אחרי צוק איתן, שצריך להפוך את הגדה לעזה השנייה. איך הופכים את הגדה לעזה השנייה? צריך להפוך את ירדן לסיני השנייה, כמו שסיני הייתה פעם לפני שסיסי נכנס והתחיל לאט בצורה מקרטעת לעשות שם סדר. זאת אומרת צריך לעשות, לערער את היציבות בירדן ולהפוך אותה לנתיב שבעזרתו אפשר להגיע לחצר הקדמית שלנו, לא אחורית. ולכן הירדנים הם חלק מהסכם. לכן הירדנים שותף חיוני והכרחי במשולש. הנה, אתה רואה, למדתי דבר חדש שלא שמעתי היום בחלק מהפרשנים. דוקטור אירן לרמן, אני מאוד מאוד מודה לך שהגעת לאולפן ושיהיה בהצלחה. תודה רבה. במכון ירושלים למחקרים אסטרטגיים. זה אתגר, נרים אותו. תודה. תודה רבה.